החדשות. רגע, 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 רגע. מההתחלה. אוף דרקו. אהבתם אלינו. ואנחנו על הרעיון המרכזי שלנו. כן, שמע, אני חייב להגיד לך לפני זה, שכל שבוע אנחנו מביאים אנשים אקטואליה וזה, תכלס לא היה לי כל כך כוח להביא הפעם, אז אמרתי, למה לא נעשה רעיונות עם זמרים? למה לא באמת? וגם אחלה. למה לא? למרות שזה כאילו עובדי רקורד, חדשות וזה, אז... מי למשל? טוב שאתה אומר. הערב... מצטרפת אלה, לא, כואב לי הראש, אחי, אתה לא מכיר. הוא לא בעניינים, הוא צריך מהר תאי ועד. כן. הערב, מצטרפת אלינו זהבה בן, עם האלבום החדש שלה. זהבה, מה העניינים? אלוהים, תן לי טיפת מזל. אי, זהבה. אלוהה בלבבי. אי, איזה קול של זמיר. אלה יובין, חן ביה. יאללה, איזה קול. אלוהי, איזה גדולה. וואי. מה קולי? יפה, זהבה, אנחנו שומעים שאת מוציאה אלבום חדש. כן. זהבה? כן. אנחנו שומעים שאת... כן, את איתנו? כן. יופי, מה שלומך? ערב טוב, אף שמח. יופי, יופי. אנחנו שומעים שאת מוציאה אלבום חדש. זה נהדר, איך קוראים לו? כבר לא ילדה, עוד מעט נערה, מותר להביא הביתה מישהו. שם קצת ארוך לאלבום, לא? ארוך? זה קצר יחסית לשיר של אום קולטום. כן, אבל שם של אלבום צריך להיות, את יודעת, קצר וקולע, ישר לתפוס את האוזן. אתה אל תאיים עליי, אה? אני לא איימת עלייך, מה אמרתי? אתה לא תתפוס לי באוזן. אני התכוונתי בסך הכל שהשם צריך להיות קצר וקולע, זהבה, מה... אתה זה... מנסה פשוט לתת לי פחות זמן שידור, אז אתה מנסה לקצץ לי בשם של האלבום. זהבה, זהבה, די, די, את לא הבנת אותי, כן, אתה... אני דווקא הבנתי, רגע, אתה לא, זה שלא מובן. לא, לא, שנייה, שנייה, אנחנו לא... זהבה, הוא התנצל, הוא לא התכוון, בואי נעבור. לא, מי אמר לך שאני מתנצל? אני לא התכוונתי. אני נשארת לשבת כאן, נוח לי על הספה. מה? מה? טוב, זהבה, אולי תשאירי לנו משהו מהאלבום החדש שלך? אני אשמח מאוד. השיר נקרא הנה בוקי. הנה בוקי, גיביתי את הני, עוד לילה עבר. האם אתה עוד ראי? רגע, זהבה, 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 זהבה. מה רגע? מה אתה מפסיק לי את השיר באמצע? אין לך בושה? אתה מנסה לקצץ לי, זה בגלל שאני מזרחית? אני לא מנסה לקצץ. אין לך בושה, תיזהר, זהבה, עצבנית, ממש עצבנית. אני אקרא למנהל שלי. יוסי! אבי, דני. רגע, אני לא הבנתי, אבל... לא הבנתי, קרה לאיזה שלושה אנשים. מי המנהל שלך? זה זהבה. וואלה, לא זוכרת, החלפתי עכשיו. אולי זה משה? נשים, משה. טוב, זהבה, בואי, עזבי. בואי ניקח אוויר ונירגע. בואי נתחיל מההתחלה, תשתי את המים. חבר'ה, תביאו לשמיים, בבקשה, בהפקה. איזה הפקה? קוניאק, היא רוצה קוניאק. יש לך קוניאק? אתה מטרטר אותי. טוב, אני רגועה, אפשר להתחיל שוב. אז מה, את מוציאה דיסק חדש? מוציאה שוב את הדיסק שהוצאתי לפני שנתיים. את אותו הדיסק? בטח. לא הבנתי. למה? הוא הצליח פעם אחת, אז למה שלא יצליח שוב? אבל את יודעת, אומן מוציא כל פעם שירים חדשים, זה הקטע. למה צריך שירים חדשים? אפשר לשיר את אותו שיר כמה פעמים. אז מה, יש שונה הפעם? למה צריך משהו שונה? מה רק ככה? כי זה דיסק חדש. כן, מה, זה דיסק חדש, זה אבא, מה, אותו דיסק. אולי אני אלבש סמלה אחרת בתמונה שעל הדיסק, ואולי אני אשנה את השם שלי לזהבית בני, למרות שבעצם השם שלי זה מה שמוכר, אז לא בטוח שאני אהיה זהבית בני. שנייה, אני מתחרטת. נשארת זהבה. אבל בכל זאת, עם תמונה חדשה ועטיפה שונה, זה נראה דיסק חדש, טוב? כן. יש משהו במה שאת אומרת. כן. מורים לזה קוסמטיקה. משפצים קצת את הבית מבחוץ, אבל מבפנים זה נשאר אותו דבר. השירים חשוב לשמר, וגם ככה... המאזינים לא בדיוק מאזינים, הם רק קופצים, ומוחאים כפיים, הם לא ישימו לב שאלו אותם שירים. אז מה, את בעצם עובדת על המאזינים שלך? אני עובדת? איזה עבודה, אני לא עובדת כבר שנתיים. מאז שהפרצים האלה פרצו, אין עבודה, אין כלום. אפילו שקלתי להתחיל ללמד פיתוח קול בסגנון פרסי, זה סגנון שאני המצאתי. רגע, אני לא מבין מה, את מורה לפיתוח קול גם? כן, מורה מתחילה, רוצה לנסות?
לא יודע, אני גם חן ביישן, גם אני ביישן, לא... יאללה, חן ביער, יאללה, יאללה, בקטנה, אחינו, בוא תחזור אחריי. אתה אחריי, כן? מי? אני? או חן? מי, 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 אתה, שדרן. מי, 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 מי. מי שמאמין, מי, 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 מין, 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 לא מפחד. אתה, שדרן. מי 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 שמאמין לא מפחד מו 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 מי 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 אורון אנחנו ביתרים פה אנחנו יכולים ללכת נו יופי יאללה עשי אותך זמר עכשיו תשאיר משהו אם תשאיר יפה גיצפה נכתוב לך שיר יאללה, שי, תשאיר. לא, נו, אני אמרתי, אני ביישן, זה היה מספיק עד עכשיו. יאללה, סי גיצפה נכתוב לך שיר, מה יש לך? תשאיר. אני אגלה אותך, תשאיר. טוב, נו. קח את הכל, טוב לי לבד. מה זה? בלעדיך נה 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 קח את הכל. הלו, אתה מעצבן. שקט. למה מעצבן? אין לך בושה, אין לך בושה. אתה משתלט לי על התוכנית. אתה בעליות המרח חשבוני. זה הזמן שלי עכשיו. אני קוראת אותך לסדר. זהבה, אני לא מבין מה קורה פה, אני לא מבין מה עשיתי, למה צועקת עליי? רוצה סדר? בסדר, אז נחזור לעניינים שלנו. זהבה, במי את בוחרת? את ימנית או שמאלנית? רגע, שנייה, תזכיר לי מי זה ראש הממשלה. ביבי. ביבי? ביבי, ביבי. טוב, אז אני ביבי. שנייה רגע. משה, ביבי ראש הממשלה, זה אומר ליכוד, כן? הקהל שלנו זה ליכוד, נכון? כן, אני ליכוד. טוב. ליכוד. זהבה, תודה שהיית איתנו. מה תודה? מה זה, בגלל שאני ליכודניקית? הלו, הלו. לא, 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 זהבה, פשוט נגמר הזמן. מה נגמר הזמן? לא הספקתי לספר על ההופעה החדשה שלי. אתמול התקשרתי למשרד כרטיסים להזמין כרטיסים להופעה שלי. אוקיי. ולא האמינו לי שזו אני. עכשיו אין לי כרטיס להופעה שלי. איך אני אקנה? אוקיי, זה באמת מצער, אבל נגמר הזמן. אנחנו נתראה באלבום הבא, בסדר? איזה אלבום הבא? מי יודע מה יהיה מחר? הלו, הלו, הלו. מי יודע מה יהיה מחר? זהבה, תודה. אנחנו יודעים. יודעים מה יהיה מחר. אנחנו יודעים מה יהיה מחר? אנחנו יודעים. הייתי שם שיר של זהבה בן, אבל אין לי פה. אז אני אשים שיר. תפסו את הבקשות של זהבה לפני התוכנית. אני אשים שיר שהוא לא של זהבה בן, בסדר? טוב. הנה. קורא קרה מינדה, מצ'קצ'ה אודות. זה קצת מתחיל כמו זהבה בן. כן, כן. זהבה ענקית. תראה אחד.